Michael. How are you? Nothing great to report? Thank you. How are you, Ofer? Yeah, I bet. I bet. Yes, it's nice to get out of quarantine. Nice to be among the living. I'm assuming with the Ozer bat mitzvah, there'll be a catered lunch tomorrow? Yes, indeed. Well, Shabbat Shalom to all of you. Welcome to Shomrei Torah Synagogue, those of you who are here in person and those of you who are here online. We are delighted to come together to welcome the Shabbat, and Ofer has very graciously agreed to lead our services this evening as Joel is predisposed. So we turn to page 11 as we begin our service with the singing of Lechu Neranena. Lechu neranena l'Adonai, nariya letzor yishenu, nekadma fanav b'todah, bizmirot nariya lo, nekadma fanav b'todah, bizmirot nariya lo. ארבעים שנה כהוד בטוב, והאומרם תועב לבבהם, והם לא ידעו דרכי, אשר נשבעתי באפי, אם יבואון אל מנוחתי. We join together on page 13 singing Shir Ladonai. Shiru Ladonai, Shir. Now I just lost the music. That's what happens when you don't come Friday night enough. Do you want Cantor Jackies or do you want... I like Cantor Jackies. We should do Cantor Jackies. Shiru Chadash, Shiru Ladonai, Kol haaretz, Shiru Ladonai, Baruch Shemo, Baschu meyom leyom Yeshuato, Sapru vagoyim kevodo, Bechol ha'amim niflotav, Ki gadol Adonai hulal mehod, Norahu al kol Elohim, Shiru Ladonai, Shiru Ladonai, Shiru Ladonai, Shir Chadash. Good enough. We'll get you guys warmed up this way, right? ישמחו השמיים ותגל הארץ, ירם הים ומלואו, יעלוז שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער, לפני אדוני קיווה ישפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, וימים באמונתו. Page 15, Adonai Malach Tegel Haaretz, Yismechu im Rabim. Or Zaru. So following the rabbi's lead, we turn to page 16, fourth line from the bottom, or Zarua. Or Zarua la tzadik, o yishrei lev simcha. Or Zarua la tzadik, o yishrei lev simcha. O zaru ala tzadiku yishrei lev simcha, O yishrei lev simcha. O zaru ala tzadiku yishrei lev simcha, O yishrei lev simcha. Simchu tzadikim Adonai v'odu lezecher kodsho. Mizmor Shir L'Adonai Shir Chadash.
לפני אדוני קיווה לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק וימים במישרים. Page 19. אדוני מלך יגזו עמים, יושב קרובים דנו את הארץ. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו לאדום, רגליו קדוש הוא. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. We rise, page 21. מזמור לדוד, הבו לאדוני בני אלים, הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בהדרת קודש, כל אדוני על המים, אל הכבוד הרים. אדוני על מים רבים, כל אדוני בכוח, כל אדוני בהדר, כל אדוני שובר ארזים, ושבר אדוני את ארזי הלבנון, ויקידם כמו עגל לבנון וסריון, כמו בין רעמים. כל אדוני חוטב להבות אש, כל אדוני יחיל מדבר, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכול לעלות, ויחשוף יערות ובחלו כולו מרכבות. אדוני למה בו ישב וישב, אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. You may be seated. We welcome the Shabbat bride with the singing of Lecha Dodi on page 23. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. שמעו וזכו בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לקראת שבת לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, מראש מקדם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. מקדש מלך עם מלוכה, קומי צאי מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה.
לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. היא נערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, על יד בן ישי בית הלחמי, קרבה אל נפשי גאלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. התעוררי, כי באורך קומי אורי, שדברי, כבוד אדוני עלייך נגלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, בך יחסו עניי עמי ונבטה עיר אל תהילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You know what? I didn't like that tune. והיו לשמחה שעושה יפרחקו כל מבלייך, יסיס עלייך אלוהייך, כי ימסוס חתן על כלה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תריצי, על יד איש בהן פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת בעלה, גם בשמחה ובצהלה, תוך אמוני עם סגולה. בואי חלה, לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקבלה. You may be seated. We continue on page 27, our psalm for Shabbat. Mizmor. See, this is what happens when you don't have a professional Mizmor here. shir leyom HaShabbat, tov leodo l'Adonai, ולזמר לשמך העליון, ולזמר לשמך העליון. להגיד בבוקר חסדך, ואמונתך בלילות, עלי עשור ועלי נבל, עלי היגיון בחינו. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודו לאדוני, ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. צדיק אתה מה יפרח, כהרז בלבנון יזכה שתולים, בבית אדוני בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון בשיבה,
דשנים ורעננים יהיו להגיד כי ישר אדוני צורי צורי ולא הבלטה בו. אדוני מלאכי ולבש לבש אדוני זאת עיסתה. עדותיך נמנו מהול לביתך נאו הקודש אדוני לאורך ימים. Mourners and those observing Yortzeit, rise, page 30. Yitgadal v'yitkadash shemei Rabbah. Amen. Be'alma divrach yute v'yamlich malchute. V'chayechon v'yomechon v'chayedecho beit Yisrael. V'agala uvizman kariv imru. Amen. Yehi shmei Rabbah mevarach le'olam u'lalmei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. Yitadar v'yitalev v'yitalal shemei dekudusha b'richu. Le'ela min kol berchata v'shirata tushbechata v'nechamata damiran ve'alma ve'imru amen. Yehi shlama rabba min shemaya v'chaim aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Amen. Oseh shalom v'imrumav hu ya'aseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael ve'imru amen. Amen. We rise as we turn to the Mariv service, our call to prayer, the Baruch Hu, page 39. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. Ya la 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 la. ברכו את אדוני המבורך. Baruch Adonai HaMevorach HaMevorach Le'olam Vahed. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. You may be seated. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bidvaro mariv harabim. ומעביר יום ומביא לילה, ומבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תהי מלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני, המריב ערבים. אהבת עולם, בית ישראל עמך, אהבת עולם משפט. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך, ובלכתך בדרך, ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך, והיה.
Adonai Elohechem Emet. Ve'emunah kol zol kayam elenu l'nkiu Adonai Eloheinu ve'in zulato. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם. משה מרים ובני ישראל הכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם יא לי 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 יא לי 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 יא לי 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 יא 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 לי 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 מי כמוך באלים אדוני מי כמוך נדר בקודש נורא תהילות אוסף אלה נורא תהילות אוסף אלה מלכותך ראו בניך בוקי הים לפני משה זה ליענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגאלו מיד חזק ממנו ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Our prayer for peace, page 45. השכיבנו אדוני אלוהינו לשלום. ושמוצאתנו בואנו לחיים ושלום מעתה ועד עולם ופרוס עלינו סוכת שלומך ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל ועל ירושלים. Page 46, we rise v'shamru. ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם ביני ובין בני ישראל אותי לעולם אותי לעולם אותי לעולם ושמרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ ושמרו בני ישראל את שבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם וביום השביעי שבת וינפש שבת וינפש שבת וינפש ושמרו בני ישראל את שבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם יתגדל ויתקדש שמי רבה בעלמא דברה חירותי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון ובחיי דרכו בית ישראל בגלה ובזמן קריב ואמרו אמן יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו לילה מן כה ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דהמירן בעלמה ואמרו אמן. Page 47, the silent Amidah.
So as you finish the Amidah, we continue on 53, remain standing for Me'ain Sheva. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה. ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון, קונה שמיים וארץ. מגן אבות בדברו, מחיה מתים במאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו, המניח לעמו ביום שבת קודשו. כי בם רצה להניח להם, כי בם רצה להניח להם, לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד, מעון הברכות. אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומברך שביעי, ומניח בקדושה לעמדו שני עונג, זכר למעשה וראשית. אלוהינו ואלוהי אבותינו, רצה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך, ותן חלקנו בתורתך. שבנו מטובך, ושמחנו בישועתך, ותהל ליבנו לעובדך באמת, והנחילנו אדוני אלוהינו באהבה וברצון, שבת קודשך, וינוחו בישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. יתגדל ויקדש שמי רבה, מעמד דברך חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בגלה ובזמן קריב וימרו, אמן. יהי שמי רבה מברך, לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה, בריחו לילה מכל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן בעלמה וימרו, אמן. תתקבל סלוטון ובאותון דכל ישראל, קודם אבוהון דבישמיה וימרו, אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל וימרו, אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל וימרו, amen. Kiddush on page 55. צברי חבריי וחברותיי, לחיים. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, מורה פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר קידשנו במצוותיו ורצה בנו, ושבע קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה וראשית. כי הוא יום תחילה למקראי קודש, זכר ליציאת מצרים.
בנו בחרת, ואותנו קידשת מכל העמים, ושבת קודשך באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. real. Aleinu 56. That's good. Wait, one more. What year grape juice is it? I know what. It's not grape juice. Oh. Page 56 for Aleinu. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים. לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא. ככתוב בתורתך, אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו Echad. You may be seated, remembering those whose yard sites are this week, the 11th to the 17th of Cheshvan. May their memories continue to be a blessing. Moshe Albagali, David Becker, Kenneth Berger, Joyce Bressick, Morton Davis, Ingrid Edwards, Morris Ellis, Judith Ehrlich, Pearl Frankel, Jacob Gold, Jerome Goldberg, Sidney Gordon, Dorothy Gordon, Patricia Harmatz, Gertrude Haas, Harry Kaufman, Gloria Klein, Herman Klinger, Barbara Lemberg, Edward Lieberman, Sarah Magadman, Michael Marco, Sally Mellon, Sheldon, Michael Mayer Mikhail, Sabina Moore, Maurice Nasser, Sanford Nathan, Norma Present, Sarah Shore, Harry Stone, Rachel Strugo, Murray Wagreich, Ellie Welt. Those in mourning observing a yard site, turning to page 58, rising for Mourner's Kaddish. Yitgadal v'yitkadash Shemei Rabbah. Amen. Be'alma divrach yute v'amlich malchute. V'chayechon v'yomechon uv'chayedecho beit Yisrael. Ba'agalau v'zman kariv imru. Amen. Yehei shpei rabba mevarach le'elam u'lamnei almaya. Yitbarach v'yishtabach v'yitpa'ar v'yitromam v'yitnaseh. Yitadar v'yitalev v'yitalal Shemei d'kudusha b'richu. Le'ela min kol berchata v'shirata tushbechata v'nechamata amiran ve'alma v'imru. Amen. Yehei shlama rabba min shemaya. V'chaim aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. Amen. Yaseh shalom b'mrumav. Yaseh shalom. Aleinu ve'al kol Yisrael v'imru. Amen. You may be seated. You know, Rabbi, before you start on your shtick, Before I start my what? your shtick, My shtick. you know, your drash or your teaching, My shtick. which I look forward to. I just got back from Nashville and I attended shul at the West End Synagogue, the only conservative congregation in Nashville, and the rabbi there from Argentina, ordained in Argentina and serving the congregation, has a lovely, lovely voice. And Oh, I like was- me.
Yeah, and I was thinking, if we could give our rabbi some vocal lessons, he could stand up here without me or Chazan Smith. And Definitely not. Definitely not. That Better that you are here. That is for sure. That, and he said "dude" several times during his sermon. He was trying to make a point. So it was very interesting to have an Argentinian with a heavy Argentinian accent saying dude. So my shtick tonight, my drosh, I was thinking yesterday I was invited over to somebody's house for tea in the afternoon. And I arrived at the house, and there was a big handwritten sign on the door outside that said, "This house is 100% gluten-free." So some of you may know that I eat gluten-free, and I thought I was going over for tea. And in the end, the hostess made a number of dishes, including 2 pies that were all gluten-free. Indian food that was gluten-free, and whatever, it doesn't matter. It was just a lot of food, and it was all gluten-free, which was incredibly gracious and generous. And it got me thinking, of course, the contrast between her hachnasat orchim, her understanding that I had dietary restrictions, and her wanting to make me feel comfortable, such that even announcing before I entered into the threshold of her house a sign on the outside that said gluten-free. Now, of course, that's not the only example of people who have been incredibly kind and generous and open in terms of understanding dietary restrictions, mine and others, when they invite people over to their homes. For example, Sarah did the same thing when I went over there for lunch a while ago, and there were so many gluten-free dishes to partake in. There are any number of explanations for why God wanted to destroy Sodom and Gomorrah, of which we'll read about tomorrow morning. But one of the most well-known, of course, is their lack of hospitality. And yet the Midrash says the following. It says, the Sodomites were known for these wonderful guest houses that they would welcome people who were visiting their town to stay in. Now, that sounds like a really wonderful thing, doesn't it? And they said they had these beautiful beds in these guest houses, and they wanted everybody to be able to fit comfortably into the beds. Problem was, all the beds were of one size. So what did they do? They either stretched an individual to fit into the bed, or they hacked off the feet of an individual to fit into the bed. That way they assured that every single person fit equally into the bed. In fact, the rabbis came up with a name, Mitat Sodom, the beds of Sodom, in order to demonstrate, to articulate this wonderful value, this quality of Sodom, that they wanted everybody to equally look the same, act the same, and be the same. So what was the sin? What was the real sin of Sodom and Gomorrah? Was it a lack of hospitality, or was it a lack of something else? What do you think, according to Mitat Sodom, was the sin of Sodom and Gomorrah? They were not flexible. For sure, they were not flexible. They wanted everything exactly the way they wanted it. They wanted everybody to fit into the same mold. Quite literally. They wanted everybody to be the same. And God was not happy with that. In fact, we know another story that we read a couple weeks ago about a community that wanted to be the same, and God destroyed that city, the city of Babel. So I think there's a profound lesson here, a lesson of learning, one that teaches us that it is true that God created all of us equally, or all of us of equal state.
But equality doesn't mean that we're all the same, that we should think the same, act the same, believe in the same things. In fact, a society that is diverse and is challenged to argue and represent differing opinions and contrasting opinions and arguments that are very, very different than one another is a community, is a congregation, is a country that flourishes, that grows, that blossoms. We just came off of yet another very complicated election period in this country. An election that noticed the great diversity in this country and the polarization in this country. And yet, through it all, with all of the warnings in advance that democracy is in trouble in this country, look what happened. Right? Everybody voted, everybody's vote counted, and we continue to create a society, sometimes as difficult as that may seem from outside appearances, to reflect a diversity of opinions. And that's exactly what our tradition teaches us we need to do. Mitat Sodom is the opposite of what it is that we want to create. And only when we can engage in dialogue with those who are not the same as us, who don't think the same as us, who don't experience life in a similar way to us, can we be able to grow the kind of blossoming community that God in our tradition wants from us. So may you have lots of different sized beds in your home and welcome your guests of all shapes and sizes and different opinions. Yes, Al. I did get tea, yes. I did, and I ate a lot as well. So, all right. With that, a few announcements. Join us for breakfast on Sunday, November 20th at 10 a.m. right after Minyan, for a really wonderful conversation with author Roberta Rosenthal-Quall on her book, Remix Judaism, Preserving Tradition in a Diverse World. I read the book. It's an excellent book. She has an enormous amount to say. She's traveled around the country sharing her words. She is going to be with us, not in person, but she still will be with us on Zoom, and so we hope you will join us that morning. We are just under a month away from our second annual Cantor Ron Snow Memorial Concert. We already have over 100 tickets that have been sold. The theme of the concert, Olam Chesed Yibaneh, the world is built on kindness. That's Sunday, December 4th at 3 p.m. Please join us. There will be a Hanukkah program and dinner with Shomrei Torah and Temple Aliyah on Tuesday, December 20th at 6 p.m. I know that's a long way away, but mark your calendar. As well, mark your calendar for Men's Club's 18th, really? 18th annual comedy night, Saturday, December 24th. And finally, if you are interested or know anybody interested in joining me April 16th through 23rd, on the 35th anniversary of March of the Living and the celebration of Israel's 75th birthday in Israel. And if you want to know a little bit about March of the Living, you can always see Sue Moss, who traveled with me a few years ago on the last March of the Living trip. An incredibly, and Ofer, an incredibly liver over here. Powerful and meaningful trip, and one that every member of a Jewish community and beyond should go on at least once in their life. So I believe that is it for the announcements. Tomorrow morning, join us at 9:30 as we celebrate Eliana Ozer becoming a bat mitzvah, and we conclude with Yigdal on page 62. יגדל אלוהים חי וישתבח נמצא ועינד אל מציאותו
אחד ואין יחיד כייחודו, נעלם וגם מצוף לאחדותו. הן לא דמות הגוף והינו גוף, לא נערוך אליו קדושתו. קדמון לכל דבר אשר נברא, ראשון ואין ראשית לראשיתו. הינו אדון עולם וכל נוצר, יורה גדולתו ומלכותו. שפע נבואתו נתנו אל אנשי סגולתו ותפארתו. לא קם בישראל כמו שעוד, נביא הוא מביט את אמונתו. תורת אמת נתן לעמו אל, על יד נביאו נאמן ביתו. לא יחליף האל ולא ימיר דתו, לעולמים לזולתו. צופה ויודע סתרנו, מביט לסוף דבר בקדמתו. גומל לאיש חסד כמפעלו, נותן לרשע כרישתו. וישלח לקץ ימין משיחנו, לפדות מחכה קץ ישועתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך הדעת שם תהילתו. מתים יחייל ברוב חסדו, ברוך הדעת שם תהילתו. Shabbat shalom, everybody. Shabbat shalom, everybody.